פורים שמח לכל הצופים הנכבדים. מגילת אסתר. למה נקרא שמה מגילת אסתר? אסתר מלשון אסתר אסתיר פניי ביום ההוא. כלומר, כל הניסים שמצאנו במגילת אסתר, בחג הפורים בכלל, הכל בדרך סתר. במקרה מגיע חרבונה ומציע למלך לקדות את המן על העץ. במקרה קרה כך, במקרה קרה פה, במקרה קרה שם. זה אומר שכל העניין שהמגילה, הסיפור המגילה קרה, זה דווקא בדרך הטבע, וכל הניסים בדרך הטבע. לומר לך, מה אנחנו עומדים מהנקודה הזאת? הרבה פעמים בן אדם מקבל ניסים ונפלאות מהשם יתברך. אבל הניסים והנפלאות מהשם יתברך לא תמיד הם באופן בומבסטי. לא תמיד הם באופן שכמו קריאת הים סוף, נפתח הים לשתיים, שפה לא יכלת להתכחש שזה נס. הרבה מאוד פעמים, וכמעט 99% שהניסים הם באופן שבן אדם לא מבחין שהם ניסים. הוא חושב שזה דרך הטבע ויד הטבע. אבל האמת היא זה יד ההשגחה והיד של הקדוש ברוך הוא. מה שאנחנו צריכים, לפתוח את העיניים ולהתבונן במשך היום, במשך כל הניסים שקורים איתנו במשך היום, ולהתבונן איך הדבר הזה שהיה נראה לי כל כך טבעי וכל כך פשוט, זה לא היה חייב לקרוא בצורה כזאת, זה היה יכול לקרוא בצורה אחרת. וזה קרה ככה דווקא בשביל לעזור לי שהעניין שלי יסתדר. ועל ידי זה באמת לראות את ההשגחה הפרטית ויד השם שמלווה אותי בכל צעד ושעל ועוזרת לי. ואז בן אדם יראה כמה שהקדוש ברוך הוא קרוב אליו ואוהב אותו ועוזר לו. אפילו שזה בדרך הטבע, זה הדרך של הקדוש ברוך הוא להתחבות אחרי הטבע. אבל בעצם הקדוש ברוך הוא חי וקיים ופועל ואוהב אותנו ועוזר לנו בדרך הטבע בכל מיני דרכים. להזכיר גם שב... פורים יש עניין, משלוח מנות יש לרעהו, מתנות לאביונים, לשתי אביונים שתי מתנות, מתנה שיכול לקנות בזה ארוחה, לפחות ארוחת בוקר, זה בערך 5 אירו, וככה גם לקרוא מגילה, מצווה ביום יותר מאשר בלילה, והמצווה גם לנשים, ואסור לאכול לחם או סעודה לפני שמקיימים את המצווה הזאת, וכך גם סעודת פורים, שזה מצווה שצריך להגיד לחיים, לשתות כדי שהגוף ירגיש שהוא נהנה ומקיים את הזכר הצלה שאם לא הפורים, אז אנחנו היום לא היינו נמצאים. ולכן הגוף צריך ליהנות ולשמוח. פורים שמח לכולם.